חלקם של אלוהים שלנו. תקחי נס שלנו. רבקה, את לא מרגישה מגנזיום, יש מגנזיום. אתה בריא, אבל... רבקה, לא, לא, נסחף לך, אני לא יכול לשבור. אני מהבוקר נעשה את זה. זה לא טוב. אני לא יכולה Сергей! Я же уже разожгу, я уже понял. Ой, ой. Кен! Что там? А я Сергей, Сергей. Нужно внести предоплату человека. Как условия. Условия бронирования времени.